האם תוכל לספר לנו כיצד השימוש באביזרים עוזר לזמרים, שחקנים, אומנים ולכל אלה שעולים לבמה? עבור זמרים, תוכנית האימונים הקולית, יחד עם האביזרים, עוזרת להשיג שליטה על טווחי קול שונים, ולפתח רגיסטרים של חזה, פלצטו, מעברים, קול ראש ועוד. התרגול יעזור להרחיב את הגבולות הפיזיולוגיים של טווח הקול. אני מתכוון שאם אתה לא יכול להגיע לצלילים הגבוהים, אז כעת תוכל להגיע. מאחר ובשירה יש שני חלקים, אחד מהם הוא החלק האומנותי שניתן להשגה בצורה מושלמת עם מורה לפיתוח קול, והחלק השני זהו החלק הספורטיבי של תהליך השירה, והוא קשוח. ואם אתה רוצה להתמודד עם החלק הספורטיבי, אתה צריך לדעת שאתה מתמודד עם שרירים, וצריך לפתח שרירים. ברפואת ספורט, כדי לפתח שריר, במה אתה משתמש? אתה משתמש במשקולות, נכון? במשקולות, כלומר, אימון עם משהו כבד. אז איך אנחנו יכולים להשתמש במשהו כבד לאימון מיתרי הקול שלנו? אנחנו קוראים לאימון כזה של מיתרי הקול בשם back pressure, לחץ אחורי, אימון כנגד התנגדות, semi-occluded vocal tract. אז אם אתה רוצה לפתח את מיתרי הקול, אתה חייב עומס יתר. ואם אתה רוצה להתפתח, אתה חייב להגביר את עומס היתר, ולזה אנו קוראים התקדמות או התפתחות. ואם אתה רוצה לשמור על זה, אז אנו קוראים לזה הסתגלות. השרירים מסתגלים לכוח החדש, ואז אתה יכול לשיר צלילים גבוהים יותר, ואתה יכול לשיר צלילים נמוכים יותר, אתה יכול לשיר זמן ארוך יותר, אתה לא מתעייף, ואתה יכול לחמם את הקול שלך, ואתה יכול לשחרר את הקול שלך, ואתה גם יכול להכין את עצמך להופעה, או לפני סיבוב הופעות. אם אתה הולך למרתון של הופעות, אתה יכול לשמור על עצמך ולהיות בכושר טוב מבחינה קולית. אנחנו קוראים לזה כושר ווקלי. אז אלה התחומים בהם תוכל להשתמש בשיטה ובטכניקות עם האביזרים. האם אתה יכול לספר לנו מה היתרון בשימוש במכשירים אלה לאנשים עם בעיות קוליות ונגעים על המיתרים, לדוגמה יבלות, בצקת, פוליפ וכדומה? קודם כל, אני חייב לומר דבר אחד חשוב מאוד. המכשיר לא עובד מעצמו. זה מי שמשתמש בזה. וזו השיטה עם מה משתמשים בהתאם למקרה. המכשיר הוא חלק מהטיפול. הוא חלק מהשיקום של המיתרים, הוא חלק משיקום המטופלים עם בעיות שרידות. בטיפול אני יכול לומר שמתחילים בבעיות פונקציונליות, שהן בעיות תפקודיות של המיתרים, לדוגמה, תפקוד לקוי בסגירת מיתרים. נראה תוצאות מצוינות. זה עובד בצורה מושלמת. ויש לנו הרבה מאוד סוגים של בעיות תפקודיות של מיתרי הקול, שזה עובד בהצלחה. ויש לנו פגמים אורגניים, שהם מבניים, שמגיעים לאחר תפקוד לא תקין של המיתרים. אז יש תגובה של הרקמה, יבלות למשל הן תגובה של הרקמות, אז כשנשנה את התפקוד של המיתרים, גם המבנה ישתנה. זה מאוד חשוב. יבלות, פוברפוניה, שיתוק. חלק מהפוליפים, פוליפים מוקדמים, או בעיות אחרות מולדות, עשויים להפיק תועלת רבה מהתרגול. וגם במקרים שאתה רוצה להגביה את גובה הצליל, או כאשר אתה רוצה צלילים נמוכים יותר, לדיבור היומיומי. האם בוצעו מחקרים וניסוי מעבדה לאביזרים? כמובן, לא רק מחקרים רפואיים, אני מתכוון גם מחקרים קליניים. מחקר קליני אומר, כשאתה חוקר קבוצות של אנשים, בשיטות שונות, כל קבוצה עושה משהו אחר
ואתה משווה. זה מחקר קליני שמראה איזו שיטה יעילה יותר. קבוצה שמיישמת את התרגול עם האביזרים לפי השיטה, או קבוצה שלא. אז הראינו במחקרים קליניים שיפור ביבלות על מיתרי הקול, שיפור בעיות פוברפוניה, ובכלל, שיפור הקול, וגם ביכולות שירה. יישום השיטה הוכח כיעיל, אז יש מחקרים קליניים ויש עוד מחקרים חדשים בדרך, וזה יעיל.